היי, הסרטון הבא יהיה על נגזרות חלקיות, לפי ההגדרה, בוא נראה את התרגיל. בתרגיל אנחנו צריכים לבדוק קיום נגזרות חלקיות בנקודה 0, 0, שהפונקציה שלי נותנת ככה ל-XY ששווה 0, 0, 1, אחרת היא נותנת את 1 ועוד סינוס של X בשלישית חלקי X בריבוע ועוד 2Y ברביעי. טוב, 0, 0 היא נקודת פיצול, אז אין לי ברירה אחרת, אני חייב לעשות את הנגזרות החלקיות לפי ההגדרה. זה קורה שוב בנקודות פיצול או בקצה של שורשים, מה שאנחנו קוראים. יש נקודת פיצול, נהיה חייבים ללכת לפי הגדרה. אוקיי, okay, בוא נתחיל עם הנגזרת החלקית לפי x בנקודה 0, 0, הנוסחה שלנו בנקודה 0, 0 זה הגבול h שואף ל-0, f של h פסיק 0 מינוס f, 0, 0 חלקי h. f, 0, 0 זה 1, f של h, 0, טוב זה יהיה 1 ועוד. סימוס סינוס, ב-x סימו h, ב-y 0, זה מה שנקבל. 1 פחות 1 זה 0, h בשלישית חלקי h בריבוע זה h, אז יש לי סינוס h חלקי h. טוב, הנגזרת החלקית שווה לגבול הזה, אם הוא קיים, והוא קיים, הוא שווה 1, אז יש נגזרת חלקית לפי x בנקודה 0, 0, e שווה 1. את החלק הזה סיימנו. אנחנו צריכים להמשיך לנגזרת לפי y, כי הפונקציה פה לא סימטרית, אז צריך לעשות הנגזרת לפי y במקביל. אז בואו נעשה אותה. התוצאה אגב יכולה להיות שונה לגמרי, יכול להיות שגם אין נגזרת חלקית לפי y, הן לא קשורות אחת לשנייה, הנגזרת לפי x ולפי y. אז אלא אם כן הפונקציה היא מתקשרת עם ה-x וה-y באותו אופן, שזה לא המקרה אצלנו. אז טוב, הנגזרת החלקית לפי y בנקודה 0.0, מאוד דומה ל-x, רק שהפעם ה-h יהיה בקורדינטה של ה-y, אז f של 0 פסיק h מינוס f, 0, 0 חלקי h. 0, 0, 0 זה עדיין 1. ה-0, h תציבו ב-x, 0, ב-y, h, זה מה שנקבל. שוב 1 פחות 1 זה 0. שימו לב שכאן יש לי 0 חלקי 2h ברביעית, שזה 0, אז זה סינוס 0 חלקי h, אבל סינוס 0 זה 0 מוחלט. אז זה 0 חלקי h, שזה 0 מוחלט. הגבול של h שואף ל-0 של a0 לגמרי, שזה קבוע 0, זה פשוט הקבוע הזה. אז יש גם נגזרת חלקית לפי y, וזה רבותיי, מסיים לנו את התרגיל. יצא לנו שנגזרת חלקית לפי x היא בנקודה 0, 0 היא 1, הנגזרת החלקית לפי y בנקודה 0, 0 היא 0, וכאן אנחנו מסיימים. שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה.